כחלק מהצגה כוללת של הגירת משק האנרגיה בישראל מעידן הפחמן לעידן המימן, מוצג בפניכם הפרק על קריסת האקלים. במסכים הבאים יוסבר מהו אפקט החממה, שהתוצר שלו הוא קריסת האקלים. השמש מקרינה לאטמוספירה אנרגיית חום. חום השמש הפוגע בכדור הארץ נספג בחלקו בפני כדור הארץ ובעיקרו מוחזר ונפלט חזרה לחלל. תדרי החום של הקרינה הנקלטת והנפלטת הם שונים, ועל המאזן ביניהם שקובע את הטמפרטורה על פני כדור הארץ משפיע התווך האטמוספרי. אילו היה התווך האטמוספרי צלול וטהור, הייתה הטמפרטורה הממוצעת על פני כדור הארץ מתחת לנקודת כיפאון המים, והכוכב שלנו היה כולו שממה קרה וקפואה. אלא שהאוויר הטהור והצלול נמהל בגזים הנפלטים לאטמוספירה ומאפשרים לתדרי החום של הקרינה לחדור אל פני כדור הארץ, אך מונעים את מעבר תדרי החום הנפלט לחלל וגורמים להצטברות חום ולעליית הטמפרטורה הממוצעת על פני כדור הארץ. כל עוד המאזן בין קרינה לפליטה נשמר ביציבות דינמית, ישמר מאזן החום באטמוספירה יציב במידה התואמת ויאפשר את קיומו של האקלים המוכר לנו ואת קיומו של כל חי המותאם מיסודו לאקלים זה. פליטה מוגברת של גזי חממה והצטברותם בתווך האטמוספירי המונעים קרינת חום לחלל ייצרו מאזן חום בטמפרטורות גבוהות ואקלים שיהפוך את כדור הארץ לשממה לוהטת וצחיחה שתכחיד כל חי. התגברות אפקט החממה היא תהליך, ובדרכו של האקלים להפוך את כדור הארץ לשממה לוהטת וחסרת חיים, הוא גורם לתופעות טבע הרסניות שמאיצות את תהליך התחממות כדור הארץ. התופעות הן התמוססות קרחוני כדור הארץ, בצורות, סופות וסערות הרסניות. תופעות אלה גורמות לתופעות לוואי של שיטפונות, הצפות, התמדברות והרס תשתיות. גסיסת כל חי על פני האדמה תתבטא בהתפרצויות של עוני, רעב, מגפות ולבסוף הכחדה. האנושות תורמת את תרומתה לאקלים באמצעות פליטת גזי חממה, וגורמי הפליטה העיקריים נראים באיור שמצד שמאל, והם ייצור חשמל, כלי רכב, תעשייה כבדה, שריפות וכיוצא באלה. איך נוצרות ההשפעות? גזים מכילי פחמן המצטברים בתערובת האוויר מונעים פליטת חום מהטרופוספירה. הצטברות בשכבה חוסמת גורמת לעליית לחץ וחום בשכבת מזג האוויר המביאה את האקלים לתנאי קיצון. ובאיור אנחנו יכולים לראות כיצד החום נכלה על ידי גזי החממה שמתוארים בסרטוט בצבע אפור בטרופוספירה. כיצד נגרמת קריסת אקלים כתוצאה מפליטת גזי חממה? פליטת גזי חממה שעיקרה דו תחמוצת הפחמן, הנוצרת משריפת דלקי פחמן, היוצרים באטמוספירה שכבת גזי חממה שתכונותיה, מאפשרת חדירה של קרינת שמש חמה מהחלל אל כדור הארץ, ומצד שני מונעת פליטת חום חוזר מכדור הארץ אל מחוץ לאטמוספירה. התוצאה? הצטברות חום והתחממות האטמוספירה המחוללת שני תהליכים הרסניים. אחד, שינוי אקלים כדור הארץ שמקורו בהפרת מאזן החום באטמוספירה המתקיים בשגרת אקלים מחזורית קבועה בתחום טמפרטורות המאפשר קיום חיים. ושניים, נוצר מאזן חום חדש ובלתי הפיך אם לא מטפלים בו בתחום של טמפרטורות גבוהות היוצר אקלים שאינו מאפשר קיום של חיים. ומצד שמאל אנחנו יכולים לראות את התהליך, קרינת השמש, חדירה לכדור הארץ, קליעת החום בשכבת גזי החממה. אז מה נחוץ לעשות כדי למנוע את קריסת האקלים? כדי למנוע את קריסת האקלים יש לשלוט במאזן החום באטמוספירה. וכדי לשלוט במאזן החום באטמוספירה יש לשלוט במאזן הפחמן באטמוספירה. כי קיום עודף פחמן באטמוספירה המפר את מאזן החום מניע תהליך בלתי הפיך של קריסת האקלים.
כדי לשלוט במאזן הפחמן באטמוספירה ולהשיב את מאזן האטמוספירה לאיזון הרצוי, יש צורך חיוני לנקוט בשתי פעולות. הראשונה והמיידית להימנע מפליטת פחמן גזי לאטמוספירה, פליטה שנגרמת משריפת מוצקים ונוזלים המכילים פחמן ויוצרים אפקט חממה. והצעד השני, לשאוב גזי פחמן מהאטמוספירה באמצעות שימור והגדלת נפח מסיבית של הביומסה, כפי שמומחש בצד שמאל בשני האיורים, כצד שואבים דו תחמוצת הפחמן מהאטמוספירה באמצעות ביומסה יבשתית ירוקה וביומסה ימית ירוקה. קיים אם כן צורך קריטי לעצור את הפרת מאזן הפחמן כדי לנטרל את תהליך קריסת האקלים. והפתרון לצורך הקריטי? הפסקת השימוש בתרכובות פחמניות ליצירת חומרי דלק, והפסקת השימוש בחומרי הדלק המבוססים על תרכובות פחמניות ליצירת אנרגיה. המסקנה? נדרשים מקורות חלופיים לאנרגיה. יש גם צורך אקוטי ליצור תנאים אקולוגיים לאיזון הפחמן שכבר נמצא באטמוספירה, כדי למנוע את נזקי שיבוש האקלים. הפתרון לצורך האקוטי הוא בעיקרו טיפול בביומסה שעל פני כדור הארץ. צריך להשליט משטר של מניעת השימוש בקרקעות של יערות טבעיים לשימושים חלופיים, כמו למשל בנייה וכיוצא באלה. צריך להשליט משטר של מחזור יערות טבעיים המשמשים כמקור אספקה לחומר גלם עצי. וצריך להשקיע אנרגיות המופקות בשיטות העונות לצורך בהשקיית אזורים צחיחים להגדלת נפח הביומסה ולהשגת חלופות קרקעיות ליערות. האפשרות לפתור את הצורך מותנית בגיוס כלל עולמי. מהן התכונות שידרשו ממקור חלופי לאנרגיה ומתהליכי הפקתה ואופן יישומה כפתרון לצורך הקריטי, שהוא כידוע הפסקת השימוש בחומרי דלק המבוססים על תרכובות פחמניות ליצירת אנרגיה? התכונה הראשונה היא מקור נפוץ, נגיש וזמין להפקת אנרגיה שניתן לרתום לשימוש במרב יישומי החיים כתחליף לשימוש בתרכובות פחמניות להפקת חומרי דלק ושריפתם כדי לקבל אנרגיית עבודה. הפקת אנרגיה ושימוש באנרגיה בתהליכים שאינם פולטים גזי חממה ומסכנים את האקלים, והפקת אנרגיה ושימוש באנרגיה בתהליכים שאינם פולטים מזהמים שרעילותם מסכנת את האקולוגיה, מה שפוסל את האנרגיה הפחמנית והגרעינית ומשאיר אותנו עם מקורות האנרגיה הירוקה, שמש, רוח, אנרגיה הידראולית ואנרגיה גיאותרמית. דרישה נוספת מהמקור החלופי היא הפקת אנרגיה ושימוש באנרגיה באופנים שאינם מכלים את מקורות האנרגיה ובדלקים ברי מחזור. והתכונה האחרונה שאותה אנחנו דורשים, הפקת האנרגיה ושימוש באנרגיה שמתבצעים עם מקדמים נמוכים של עלויות לתשתית ולתהליכים כתנאי לנגישותם של מירב הרובדים באוכלוסיית העולם למשאבי אנרגיה שמבטיחים יכולת לייצר איכות חיים תקנית. דרישה נוספת ממקור אנרגיה חלופי היא הפקת אנרגיה ושימוש באנרגיה שמתבצעים עם מקדמים נמוכים ככל האפשר של תלות צרכני האנרגיה בספקיה, כדי להפחית מוקדי חיכוך בין ישויות מדיניות, חברתיות וכלכליות של ספקים וצרכנים ברחבי העולם, חיכוך הגורם לעימותים אלימים ומסכני קיום. נבצע עכשיו הערכה של מקורות האנרגיה על פי דירוג השכיחות שלהם וכמותם הזמינה. אנרגיית האור והחום נמצאת במקום הראשון בדרגת השכיחות והזמינות. היתרונות שלה שניתנים לניצול, כמות אנרגיה פוטנציאלית מעבר לצרכי אוכלוסיית כדור הארץ, משטרי קרינה בעלי מובהקות סטטיסטית כשמדברים על האקלים הגלובלי, מתאם בין ריכוזי האוכלוסייה ואזורי הקרינה, רוב אוכלוסיית העולם מרוכזת בחגורת השמש, מגבלות אפשרויות הניצול, אי יציבות מחזורית ואי יציבות אקראית במופע ועוצמת הקרינה כתלות במזג אוויר, יום ולילה וכו'.
מתאים כמקור לא בלעדי ליישומים הדורשים יציבות. ולכן התפקודים הצפויים, מקור לייצור דלק בתהליך ומנגנון המנצלים את היתרונות ומנטרלים את המגבלות, או לשימוש ישיר בשילוב עם מקור המפצה על אי הרציפות. מקום שני בדרגת השכיחות היא אנרגיית הרוח, ויתרונותיה הניתנים לניצול הם טכנולוגיה בוגרת, מתאים לאזורים בעלי משטרי רוח יציבים של משך, עוצמה ומופע. המגבלות היא יציבות אקראית במופע הרוח ועוצמתה, ולכן מתאים כמקור לא בלעדי. אין מתאם בין אזורי רוחות ומרכזי אוכלוסייה. והתפקודים הצפויים, מקור לייצור דלק בתהליך ומנגנון המנצלים את היתרונות ומנטרלים את המגבלות, ולשימוש ישיר בשילוב עם מקור המפצה על אי הרציפות. במקום השלישי בדירוג השכיחות והכמות הזמינה, אנרגיית המים, יתרונותיה, מקור בעל משטר קבוע של מופע ועוצמה הניתנת לשליטה מבוקרת, מתאים לאזורים יבשתיים עם זרימה שופעת של מים במדרונות תלולים, והמגבלות, אזורים טבעיים לסחירה ואיגום כבר מנוצלים ברובם, יצירת סביבה מלאכותית מחייבת השקעה וגורמת לשיבוש אקולוגי. תפקודים צפויים, מקור בלעדי וישיר ליישומי אנרגיה חשמלית, וגם מקור לייצור דלק. ובמקום הרביעי, אנרגיה גיאותרמית, שהיא מקור בעל משטר קבוע של מופע ועוצמה הניתנת לשליטה מבוקרת, מתאים לאזורים געשיים, אבל מוגבל לאזורים געשיים ולמתאם בינם לבין ריכוזי האוכלוסייה, מוגבל על ידי ספיקת המעיינות. תפקודים הצפויים, מקור בלעדי וישיר ליישומי אנרגיה חשמלית ומקור לייצור דלק. חשוב להזכיר שקיימים מקורות נוספים לאנרגיה כגון טנה של גאות ושפל ותנועת הגלים בים, או חום השמש שניתן לניצול כחום סולרי הנאגר במי ים, אגמים ובריכות מי מלח, או חום מעמקים גיאותרמי ועוד. מסיבות של אי בשלות טכנולוגית ואי כדאיות כלכלית, לכאורה, הם אינם נמצאים בשורת זמינות אחת עם המקורות הנזכרים ולא יוצאו כאן כחלופות מיידיות. (אז)